אדם יכול לעשות משהו, אני שואל אתכם שאלה, אם אין סייעתא דשמיא, אם אין לך... אין לי בעיה עם זה שמלמדים את הילדים בבית ספר שצריך להתפלל על הגשמים מבחינת היהדות. אבל בהחלט יש לי בעיה עם זה שמלמדים אותם שזה מה שמביא את הגשם, התפילה. לכי תמות עם הבעיות שלך. מה אכפת לי מהבעיות שלך, תומתת, כמה יש לי בעיות בך, ימה, בולה? יש לי בעיה, לך תקבר את המוח שלך עם הבעיות שלך, את מעניין אותי בעיות שלך? אתה יודע כמה בעיות שלי איתך? מה זה השטויות האלה? מי את בכלל שתדברי על היהדות, טיפשה מטופשת, רוח שלו, עם הראש שלך היה שקוף, חמורים הרודפים אחרי לכל תקש בתוך המוח שלך. מה זה האנשים האלה? מה זה האנשים האלה? אלמלא מתפללים על גשם, יש גשם? רבותיי, אני אגלה לכם סוד. היא המטומטמת מדברת ככה, אה? אתם יודעים שעכשיו בקיבוצים, קיבוצים, שמעתם פעם את המילה קיבוץ? כמה המילה הזאת מפחידה, קיבוץ? כמה הם רחוקים מדת? אתם יודעים שהיום יש המון קיבוצים בארץ כבר שעושים שם כיפור, מזמינים אברכים שיבואו לארגן להם כיפור, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? איך קוראים לארגון הזה? איך קוראים לארגון הזה? מישהו פה שבוע שעבר אמר לי את השם שלהם, אה? יש ארגון שהם הולכים, ויש לי מישהו בשכונה שנוסע כל שנה לקיבוץ שם. הם עושים שם, אומר, אתה לא מבין. אנשים באים, אין להם שום, והם באים מתפללים, אתה רואה את המתפללים, אתה בוכה. אתה בוכה! ספרים לנו שאנשים, אז אני אספר לכם עכשיו משהו. אתם יודעים, רבותיי, שכשיש עצירת גשמים, מהקיבוצים מתקשרים לרבנים בירושלים ובבני ברק, תתפללו על הגשמים. אתם יודעים את הסקופ הזה או לא? אתם יודעים למה? מי שקרוב לאדמה, קרוב לקדוש ברוך הוא. מי שקרוב לבנק, קרוב לבית קברות. אתם הבנתם מה אני אומר לכם? מי שקרוב לאדמה יודע, אני צריך גשם. הלו, השירות המטאורולוגי, אתם יכולים לארגן כבר את הגשם השבוע, עם מה שמכם, תסדרו את העניינים. פתחו את השיבר שמה. הוא לא יכול לפתוח את האף שלו בבוקר, פתח את השיבר, איזה שיבר. נגיד, אתה רציני. הלו, אתה מדבר. שלוש מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא, מפתח של ראשי תיבות שלהם מפתח. מטר, פרנסה, תחייה, חיה. זה שלוש שהם ארבע, כי פרנסה וגשמים זה ביחד. אז מפתח ראשי תיבות מטר, שזה הגשם, פרנסה זה ביחד. תחייה, תחיית המתים, זה רק אצל הקדוש ברוך הוא המפתח, וחיה זה יולדת.